שלושה ימים עברו מאז התקרית במשחק העונה בין הפועל באר שבע למכבי חיפה, שאם נשים לשנייה אחת את הדברים שקרו אחרי המשחק בצד, חייב להגיד שהיה אחלה של משחק וגם נגמר בצורה הכי דרמטית שיש. על פניו, היה אפשר לייצר על זה תוכן בכיף, אבל הרבה שואלים אותי למה אני מייצר פחות ופחות תוכן על הכדורגל הישראלי, וזאת בדיוק הסיבה. כי בסוף, אם אני צריך להסתכל על תקציר בסוף המשחק של 9.5 דקות, שהוא עלה לכל האתרים, לכל הרשתות, וזה לא כמובן ביקורת על האתר שהעלה אותו, אלא זה מה שאנשים רוצים לצרוך, אפשר לראות שהתקציר עצמו נגמר בתכלס אחרי משהו כמו קצת פחות מ-4 דקות, והמסה המרכזית היא הבלגן שאחרי המשחק. ובצדק, כי זה מה שתופס הכי הרבה טראפיק, זה מה שתופס הכי הרבה עניין, ואנשים רוצים לראות ורוצים לדבר על זה. הבעיה שלי עם הכדורגל הישראלי זה שכל הזמן, אחרי כמעט כל משחק, יש תקרית ויש משהו שצריך לדבר עליו, ולפעמים זה גם יותר עם משהו אחד. עכשיו, תמיד יש למטבע שני צדדים, ואוהדי הפועל באר שבע יטענו א', ואוהדי מכבי חיפה יטענו אחרת, אבל לא משנה, גם אם אני אעלה עכשיו תוכן שהוא מקצועי על המשחק, או תוכן שמדבר על המשחק עצמו, תמיד יגידו לי, תתייחס למה שקרה אחרי, וכל התגובות יהיו מאוד מאוד ארסיות ומאוד מאוד רעילות סביב הדבר הזה. עכשיו, לגבי מה שקרה, אני לא אחדש לכם כלום אם אני אגיד לכם שזה ביזיון וזה בושה וכן הלאה, והשתמש במילים קשות. ברור לכולנו שזה משהו שלא צריך לקרות. מה שאותי מאוד מאוד מאכזב פעם אחר פעם בכדורגל הישראלי זה לא רק ההתנהגות של השחקנים, שמשליחה אחר כך גם לאוהדים, ואני שמעתי סיפורים באמת נוראים גם על מה שקרה אצל האוהדים אחר כך, אלא העובדה שמתעלמים מזה שעל המגרש היו לפחות 100 איש, ש-80% מהם סביר להניח שאין להם מה לעשות שם, והעובדה שבסוף מתייחסים לזה במתי נשאה את השחקנים, כמה נשאה את השחקנים, האם נוריד נקודות בצורה סימטרית, לא בצורה סימטרית, לשחקנים עצמם לא תהיה הרתעה במידה ולא ירתיעו להם את הכיס. הרי רוצים להניש את הקבוצות, נכון? זה בדיוק אותו דבר מבחינתי כמו שסוגרים יציע ברגע שיש אבוקות במקום לתפוס את האנשים שזורקים את האבוקות. זה אותו עונש דבילי, בוא נעניש את הקבוצה, בוא נוריד לנקודות. מבחינתי, מי שצריך להיות אחראי על המעשים שלו זה הבן אדם שעשה את המעשים הספציפיים. אם שחקן לא היה צריך להיות על המגרש, ויש כאן גם שחקנים משני הצדדים שלא צריכים להיות על המגרש, חלקם לא היו לבושים בכלל, לא היו רשומים בטופס, אין להם מה לעשות על הדשא. אם הם ירדו לדשא, יצרו מאומה, יצרו בלגן ועוד הרימו ידיים ועשו דברים שכולכם יודעים, כולכם ראיתם, הם צריכים להיענש על זה כמה חודשים טובים במשכורות שלהם. תאמינו לי שאם פעם אחת יענישו את כל השחקנים שהיו שם ולא היו צריכים להיות שם בחודשיים משכורת, בפעם הבאה שתהיה איזושהי מריבה קטנה, יהיה דחיפות, יהיה דברים, אף אחד לא יעיז לרדת מהיציע, כי הוא ידע מה העונש על הדבר הזה. ותאמינו לי שכולם רוצים להביא אוכל ומשכורות הביתה. זה הדבר הראשון שאכפת להם. פחות אכפת להם אם הקבוצה נכנסה ב-200, 300, חצי מיליון. לא כזה מעניין אותם, לא מפריע להם. במקום זה, שימו לב לסדר העדיפויות. אתמול היה משחק נהדר של ביתר ירושלים נגד מכבי תל אביב, ניצחה 3-1 בגביע המדינה, עלתה לגמר הגביע, משחק שהיו בו עשרות אלפי, 30,000 איש פחות או יותר, ובאמת הייתה הצגה של הקהלים, היה באמת תענוג. הכתבה ראשונה, שנייה, שלישית, רביעית, אנחנו צריכים לרדת למטה למטה בשביל להשיג את הכתבה הראשונה שמדברת על המשחק שהיה אתמול, שהוא החגיגה האמיתית, אבל על הבלגן, על הדברים השנויים במחלוקת, יש על זה כמות כתבות לא נגמרת. וכמובן שזה לא אתר אחד, כל האתרים שאני אכנס אליהם אתם תראו שהכתבות הראשיות מדברות רק על זה כרגע, כאילו אין שום דבר אחר בכדורגל. ולא רק זה, אנחנו מקבלים כתבות שהן באמת טרש טהור. שפי סולימנוב ידוע בחביבותו, הוא הפך למטרה. מסכן, נציגי השחקן אמרו שהוא ידוע בחביבותו ובן אדם סופר נחמד וישלב. או שימו לב לזה, זערורה נקלע בעל כורחו לסיטואציה ומצטער. מסכן בעל כורחו הוא ירד למגרש והעיף שם כמה כפות לאנשים. אז כן, דרכו עליו, אבל בסוף החוסר לקיחת אחריות הזה של כל השאר לא היו בסדר ואני פשוט נקלעתי לסיטואציה, זה לא הייתה לי ברירה. כל ההתנהגות הזאת לא הייתה קורית ואנשים לא היו מגיעים לסיטואציות האלו בכלל, ולא היו צריכים לשמוע את העורך דין של זערורה או את הנציגים של סולימנוב, ואנחנו נשמע עוד הרבה אנשים שקשורים ל וחברים של, כי זה מה שתופס וזה מה שמביא קליקים כרגע, עד שבפועל לא יפסיקו ללכת מסביב ויענישו את האינדיבידואלים שמתפרעים במגרשים ולא את כל הקהל, ויסגרו יציאים של אנשים שמשלמים מיטב כספם בשביל להגיע למשחקים, והם אלו שמגיעים ובזכותם המוצר הזה או מוצר קיים חי ונושם, ויענישו את השחקנים שעושים את השטויות ואת השחקנים שמתפרעים ולא את כל הקבוצה, או בעונש הפחתת נקודות. תאמינו לי שאף אחד לא ירצה להיות לשבת בבית חודשיים ללא משכורת. זה עונש הכי גדול שיכול להיות לשחקן, בדיוק כמו ששחקנים צמאים להתקדם
להתקדם לקבוצות אחרות או קבוצות גדולות בגלל שיש להם שכר גבוה יותר, ככה גם צריך להבין מה פוגע להם בכיס ומה פוגע להם הכי חזק ברגש לפני שהם יוצאים ומרימים ידיים מול כל מדינת ישראל ומביישים באמת את המוצר הזה, כי זה קטם אדיר על המוצר, על המוצר הזה שנקרא הכדורגל הישראלי. אחר אנחנו מגיעים למצב שאנחנו מדברים על הכל חוץ מכדורגל, ולכן אני הרבה פעמים נמנע מלייצר סרטונים ותוכן על הכדורגל הישראלי, כי אני יודע ש... כל דבר שאני אדבר על המקצועית, ישר ייקחו את זה למקומות אחרים. הקבוצה הזאת ניצחה בגלל השופט, הקבוצה הזאת ניצחה בגלל ככה. הקהל הזה הוא ברברי, הקהל הזה הוא... כל אחד יש לו את התפיסת עולם שלו, מהנקודת עולם שלו, שזה בסדר, אתם יודעים, זה יוצר איזושהי יריבות, אבל צריך גם לקחת את הדברים בפרופורציות ובגבולות, כי בסוף זה סך הכל כדורגל, זה סך הכל ספורט. אבל אם אני צריך בסוף לשבת כאן ולנתח את מי העיף כף הראשון, מי הציס את האוהדים, מי דרך על מי, מי עשה ככה, מי הרביץ, מי לא, מי היה צריך לרדת, מי לא היה צריך לרדת, מי צריך לקבל עונש גדול יותר או קטן יותר, אני באמת חוטא למטרה של עצמי, ולא, לא בא לי, באמת לא בא לי, לא בשביל זה אני צופה בכדורגל, לא בשביל זה אני צופה בספורט, לא בשביל להתעצבן. ובטח שאנחנו מדברים כאן על המון שחקנים שאו שהם לא ברוטציה, או שהם פצועים ועדיין נכנסו לתוך הבלגן הזה, אז מה, יפריע להם אם הם פצועים לחצי שנה עכשיו, יפריע להם ישו אותם לחודש, לחודשיים, לתחילת העונה הבאה? שדבר אחרון, באמת אני אומר את זה מתור פוזיציה כאבא לילד קטן, שאני לא יודע אם אני רוצה שהילד שלי יגדל ויראה את הדבר הזה, יראה וילמד, וזה השחקנים, וזה האנשים שהוא יסתכל עליהם כמודלים לחיקוי. לצערי הרב, כי הכדורגל הישראלי יש לו פוטנציאל לעשות כל כך הרבה טוב, ומצד שני, מתעסקים רק ברע.